מוזרים כאלה במקום החטיפים הרגילים שהם טוחנים בבית הספר. בבית הספר דורות בראשון לציון נמצאת המכונה הראשונה שמוכרת מזון בריאות במקום ממתקים. כתבנו אסף אוזן היה שם וגם טעם. שוקולד וביסלי אאוט, מאפה חרובים לחטיפי אורז אין. הבוקר הושקע בבית הספר דורות בראשון לציון מכונת חטיפי הבריאות הראשונה בישראל. עוגה מחיטה מלאה עם ממרח חרובים, ויש לך מוצרים אורגניים כמו בייגלה מקמח מלא. ההיסטריה הזאת, ספק בגלל המצלמה שלנו, ספק בגלל החטיפים החדשים, שבהתחלה נראה שעברו את מבחן הטעם הראשוני. טעים? מאוד. נו, זה ביסלי? זה יותר טוב. שנת הלימודים הנוכחית הוכרזה שנת אורח חיים בריא ופעיל. במערכת החינוך עושים הכל לקדם את בריאות התלמיד. לאט לאט חטיפי הבריאות האלה יימצאו בכל בית ספר בישראל. אני חושב שזה נחוץ. בשבילנו זה חלק מהסיפור של חינוך, של בריאות, של ספורט, הכל מתקשר ביחד. במכונת חטיפי הבריאות המחירים יישארו אותו הדבר, מה שישתנה זה ההרכב התזונתי והטעם. במקום ללכת לקנות שוקולד במכולת פה ליד, אני אבוא ואני אקנה חטיף שהוא יותר בריאותי ויותר בריא. במקום שוקולד יהיה מחית חרובים, כמו שאמרנו, והצלחת מראה הטעם מנצח. אחרי שהמורות הלכו והמהומה גבעה, ראינו מה באמת חושבים תלמידים על חטיפי הבריאות האלה. אם אני אומר לך שזה עוגת חרובים, זה מגעיל בפה. זה לא טעים. תכניס, זה מגעיל. השוקולד טעים, הפירות לא טעים. אני אומר לך טעים. אתה לא ראית כמה דברים יש על הרצפה זרקו? נראה שאת הרגלי התזונה לא משנים כל כך מהר, במיוחד לילדים שרגילים לתפריט של ממתקים וחטיפים עתירי שומן. טוב, צריך להתרגל לזה, אחר כך לא מרגיש.